ההתחדשות העירונית בישראל התחילה מצורך בטיחותי, לחזק בניינים ישנים בפני רעידות אדמה. בשנת 2005 נולדה תמ"א 38, ובהמשך הגיעו גם פרויקטים של פינוי-בינוי ששינו שכונות שלמות. אבל אחרי המלחמה כולם מבינים שזה לא רק עניין של התחדשות, אלא גם של ביטחון. ממ"ד, מיגון ותשתיות חדשות הפכו לצורך אמיתי של כל משפחה בישראל. היום בעלי הדירות בשרון הם במרוץ התחמשות לקראת פרויקטים של התחדשות עירונית. זה בא לידי ביטוי בהתחדשות בניינית, פינוי-בינוי, אנחנו רואים גם עירוב שימושים ברחובות ראשיים, ואחד הדברים שזה מייצר זה דינמיקה מעניינת, כי זה מייצר איזשהו פומו כזה של בניין שלא רצה להתחדש לעולם, פתאום רואה את הבניין לידו, ומהבניין שלא רוצה להתחדש לעולם הוא בניין שחייב להתחדש. אחד הדברים האלה מייצרים אפשרות לנדל"ן הרבה יותר טוב בשרון, שזה אחת הבשורות הכי חשובות עבורנו. ובעצם מייצרים התחדשות עירונית, שכונות חזקות, רחובות חזקים, בניינים חזקים, עם ממ"דים שמאפשרים חיים הרבה יותר טובים לבעלי הדירות בשרון. עולם ההתחדשות העירונית זה לא רק כאן ועכשיו, לא במבנים בודדים, אלא התחדשות עירונית למשך עשרות שנים קדימה. אנחנו מחדשים ממש שכונות שלמות, מחדשים קהילה, נותנים הזדמנות לאיכות חיים גבוהה ואיכות חיים בריאה לכולם. השלב הבא של ההתחדשות העירונית כבר לא עוסק רק בבניינים, אלא בתכנון של עיר שלמה. יותר תחבורה ציבורית, יותר שטחי ציבור, עירוב שימושים, מוסדות חינוך ומרחבים ירוקים. העתיד נמצא בשכונות חכמות, צפופות ומתוכננות טוב יותר. כאלה שמייצרות גם איכות חיים, גם ביטחון וגם קהילה חזקה יותר. פעם פרדסים ירוקים היה הסמל של השרון, היום התחדשות עירונית היא הסמל של השרון. ברוכים הבאים לכנס הדיירים הגדול.